Cold winter was calling on moor and low mountain, and wild was the surge of a dark rolling sea. When I met about daybreak, לא אחת קורה שבזמן טיול נקלעים באופן מקרי לחלוטין ובלי שום תכנון מוקדם לאתרים נהדרים שלא שמענו עליהם ולא ידענו על קיומם. כך קרה לנו כשביקרנו בסן אנדרוס המפורסמת בשל האוניברסיטה המפוארת והעתיקה שלה, ודווקא שם נחשפה בפנינו באופן בלתי צפוי פינת טבע מרנינה ומשיבת נפש. Lady Brace Walk. I'll show you the road and the miles to Dundee. At once she consented and gave me her arm. Ne'er a word did I speak where the lassie might be. She appeared like an angel in feature and form. She walked by my side on the road to Dundee. At length, Scotland, עשירה באתרים מושכי עין שגורמים למסתכל בהם כאב לב. תמיד תשאל את עצמך למה להם יש ולנו אין. ככה למשל הרגשנו כשדהרנו על גשר רם וגבוה בצפון מזרח סקוטלנד, ומתחתנו התגלה לפתע נוף יפהפה, גן עדן ירוק רחב ממדים עטור בחתמי מים כחולים כחולים. סיבוב פרסה זריז, ואנחנו שועטים מלאי ציפיות לעבר הלא נודע. מסתבר שלמתחם הגדול הזה יש שם, ווילוגייט, וזהו בעצם מרכז של ספורט מים והישרדות לבני כל הגילים. במקרה נקלענו לשיעור קייקים לילדים בעלי מגבלות. מצאה חן בינינו ההתנהלות המקצועית של המדריכים והיחס המיוחד והסבלנות שהם הפגינו כלפי הילדים. מעבר לכך בלטה כאן הניגודיות שבין הנוף היפהפה והירוק לבין תנועת כלי הרכב הרבים שחלפו על הקשרים מעליו. The young lady that's listening to me. Oh, never be sweet to convoy a young lassie. Though it's only to show her the road to Dundee. Though it's only to show her. בעיר פרט שוכן ארמון מהאגדות. זהו ארמון סקון, ולא תאמינו, הכפר סקון היה בירתה הקדומה של סקוטלנד, וגם מרכז דתי ואתר ההכתרה של המלכים הסקוטים. לא פחות מ-42 מלכים סקוטים הוכתרו כאן. Moon and shining stars that hold the night time long. Wake up the lark and bid him start to sing tomorrow's song. Get the ferry set for sea as fast as can be done. הכפר כבר לא קיים, אבל הסקוטים ידועים בסיפוריהם המרתקים. למשל סיפור אבן ההכתרה. כנסיית ההכתרה יושבת על גבעה, ולפניה מונחת אבן שנראית כמו ספסל. מצחיק, אבל זוהי אבן ההכתרה, הסמל החשוב ביותר ללאומיות הסקוטית. הסקוטים מאמינים שהאבן שימשה בתור קרית לראשו של יעקב אבינו כשחלם על מאבקו עם המלאך, ונסיכה מצרית הביאה אותה כעבור שנים לסקוטלנד. במאה ה-13 האבן נגנבה על ידי האנגלים, וכל המלכים האנגלים הוכתרו באמצעותה. רק אחרי 700 שנה היא הוחזרה לסקוטים. האבן הזו בסקון איננה האבן המקורית, היא אבן משוחזרת. Oh,
and then you stand again upon your island ground. But I want to go where the great Atlantic roars, from the cliffs of Kerimara to majestic Skerrymore, and breathe again the air my island body craves. לא שמעתי מעולם על טירת דנוטר. במקרה נתקלתי בשמה בזמן סיור במזרח סקוטלנד. אין מילים לתאר את הדבר הזה, אין. רק מילה אחת, מדהימה. Amazing grace, how sweet the sound. זהו מבצר הרוס שנבנה במאה ה-15 על צוקים נישאים, והיה ביתו של רוזן בשם מרישל, בן לאחד המשפחות החזקות ביותר בסקוטלנד. הריסות המבצר הרומנטי הזה עמוסים בהיסטוריה, והיא גן עדן לצלמים. זהו מבצר בלתי חדיר, המחזיק בסודות רבים של העבר הצבעוני של סקוטלנד. להדגמת הפאר של המקום, אציג חדר בו התארחה האצילה שבתמונה. כך הוא נראה אז, וכך עכשיו. השתנו הזמנים. When we've been here 10,000 years. גם פה יש סיפור. הטירה התפרסמה כמקום שבו הוסתרו במאה ה-17 חלק מתכשיטי הכתר האנגלי בזמן מלחמת האזרחים מול צבאו של אוליבר קרומוול. כל הניסיונות לפרוץ לטירה כדי לבזוז את התכשיטים נכשלו. הסקוטים אומרים שהטירה הזו רדופה לידי רוחות רפאים, וכי בלילה נשמעות זעקות כאב וסבל ברחבי הטירה. אנחנו לא שמענו כלום חוץ מיבשת הרוח ורחש גלי הים. Saved a wreck.